אוקיי, אז מה קורה חברים? אני פה בסרטון חדש. פה יש לי קוקוס, הישר מתאילנד. אתם רואים? הוא טס לתאילנד. טסתי לתאילנד בחוף, כאילו עדיין יש חופש, אבל חזרתי אתמול. אני אוציא את זה. הנה, רגע, בואו ניקח את הקש. לא, ואז נהפוך. תדפוק פה זה יגרום. חזק. אוקיי, תקענו את זה פה עד הסוף. פותחים את הקש. הנה, פתיחה? לא מורידים. אז יש לנו פה את הקש. ופה כזה קצה אחד. דופקים את זה פה, באמצע שזה. אוי, זה נכנס. צריך להוריד את זה. נכון, אוקיי. אז בואו נוריד את המדבקה המוזרה הזאת. עכשיו הנה החור. נכניס לחור. טעים. טעים. תביא טוב. שומעים את זה בה. וואי, טעם מיוחד. טעם מאוד מיוחד, נכון? אבל טעים. טוב, תודה שצפיתם. ביי.